מצלמים כי יש לכם טייק אחד. פאי שוקולד, קרמל מלוח, הכי טעים בעולם ליד הקפה. אנחנו מתחילים עם בצק פריך. דוקרת אותו במזלג שלא יתנפח וחצי אפייה. עכשיו רוטף קרמל בלי להכין קרמל. לוקחים סוכריות טופי רכות כאלה. ברגיל אני שמה שמנת מתוקה, אבל היום אייריש קרים. אבל בטעם קרמל מלוח, זה הסוד המתוק שלי של המנה הזאת. מה יכול להיות רע? המוס שוקולד ההורס הזה הולך עכשיו מעל הקרמל והולך להפוך למוס אפוי. איזה נקי אני עובדת, מקסים. אני חולה על הסדקים האלה.